정말 세 번.
עם האוכלוסייה שלו, עם הזוונים שפעם עשה הגיעו לפה. בסדר, לא הבנתי, מה הוא אמר לך? לא הבנתי מה הוא אמר לך. כאילו דל נסעים את זה. אמר לו בפרסית, מה זה השן? לא, אבל האש הזה מה זה?
נר, והנר להעביר אש. אבל מה הם עושים? אז את שאלת אותי עם תואר מצלמה והם עושים על האש? אה, זה משהו אחר. מותר לנסוע במכונית על בנזין, אבל לא מכונית חשמלית. וגאל רוצה תמונה על הרקע של הרמזור. עוד מעט, עוד מעט, בואי נתקדם. כן, איפה את זה? I want that in the background, שכאילו לא רואים אף אחד.